האחרונות, אז תראו מי לבשה לבן. הדוגמנית והשחקנית ריף נעמן ירדה למקום הכי נמוך בעולם כדי לצלם את קמפיין החג של רשת ללין בשמלת כלה. ריף בת ה-24 כבר שנתיים בזוגיות עם איש העסקים כפיר שיינפלד, שמבוגר ממנה בעשור, אבל ממש אין לה תוכניות לחופה בקרוב. אנחנו לא יושבים בבית ומדמיינים. אנחנו ממש סבבה, כאילו טוב לנו, כיף לנו ביחד.